ברוכים הבאים לעמק יזרעאל. המסלול שלנו עוסק בתיירות מורשת ושימור מים. במסלולנו ישנם נחלים ומעיינות שהולכים ומתייבשים עם הזמן. חשוב לנו להעלות את המודעות של חשיבות משאבי המים עמק יזרעאל נחתם על ידי הגליל התחתון בצפון, עמק בית שאן במזרח, הרי שומרון בדרום ורכס הכרמל במערב. הבקעה המרכזית של עמק יזרעאל מתחלקת לשני אזורים עיקריים, המופרדים על ידי קו פרשת המים הארצי, בקעת מגידו ועמק חרוד. תהליכי הסחיפה הביאו לכך שקרקעות העמק הן ברובן קרקעות סחף בעובי של 100 מטר, ואין כמעט סלעים חשופים על פני הקרקע. בעמק יזרעאל וסביבתו יש בעיקר סלעי משקע מסביבות השקעה שונות, אך יש גם מחשופים של סנאים וולקניים המעידים על עבר געשי. תקופת שבטי ישראל התחלק העמק בין אחותיהם של שבט יששכר, שבט זבולון, שבט נפתלי ושבט אשר. במהלך התקופה ההלניסטית ירדה חשיבותו של העמק בעקבות התפתחותה של דרך החוף על חשבון דרך הים. ההתיישבות המחודשת של העמק החלה באמצע המאה ה-19 כאשר בעמק התיישבו גרמנים טפלנים. היישוב היהודי הראשון שהוקם היה מרחביה ב-1911 על בסיס הכפר הערבי אל-פולה. אנחנו נמצאים בנחל הקינו. שמו העברי של הנחל בא בעקבות שם קדוש המוזכר בכתובות הנצחה של תחותמס השלישי, מלך מצרים, שנלחם במגידו וכבש אותה. מהנחל הזורמים נפלו להפעלת 6 תחנות קמח שפעלו לאורכו עד למאה ה-20. בקטע קצר שאורכו מספר מאות מטרים בלבד, נובעים בנחל מספר מעיינות ולצידם צמחיית נחל עשירה, עצי ערבה, שיחי פטל, קני מצוי, עצי בוסתן ומסביב יערות ברושים ואקליפטוסים. כיום רוב המים נשאבים על ידי חברת מקורות ושאר המים זורמים בפלג רדוד ויפה. לאורכו של הנחל קיימות פינות חמד בהם אנו נערוך פיקניק. הגענו ממגידו, ממוקם כקילומטר וחצי מצפון לשער המוצא לעמק עירון לעמק יזרעאל. גולת הכותרת של המקום הוא מפעל המים, מפעל הנדסי עתיק בן למעלה מ-3,000 שנה. ממצאי חפירות ותעודות מצריות קדומות הראו שההתיישבות במגידו החלה באלף הרביעי לפני הספירה. כמו כן, התגלה כי באלף השני לפני הספירה הייתה מגידו אחד מן המרכזיים השלטוניים. בשנת 1994 בתור בעבר. הציע קפה מעולה נבחן והפולים הטובים בעולם. אווירה נעימה עם שימוש מעברים חדשים. אנו נמצאים בצילום בתוך היער, המציע 16 חדרים באירוח הכפרי בקיבוץ גנינה, אחד הקיבוצים הוותיקים בארץ. החדרים נמצאים בקומת קרקע, ממוזגים וכבולים בירוק. שמורה שכנת בעמק יזרעאל על גבול הגליל התחתון ליד כביש 75 ובצמוד לכביש הגישה ליישוב תלמד. היא שוכנת בשיפוליו הדרומיים של תל שומרון.
השמורה היא חלק מגן לאומי שמורות. עצי השיטה צומחים במקום שבו נמצא שפך בזל שפרץ מתוך סדק בקרקע. בישראל, העץ הוא צמח מוגן. כלומר, השופט במקום סוכר באור, בגלל העץ. הוא מאפשר יצירת קפה טובה. כיום, קפה שרים נקרא לאט. מרחביה הוא קיבוץ בעמק יזרעאל, השוכן כ2 קילומטר ממזרח לתל. הקואופרציה של קיבוץ מרחביה נוסדה ב-1909, ובגלל חילוקי דעות בין המתיישבים, הקואופרציה התפרקה ונוסדה לקיבוץ. ב-1911 הייתה התיישבות יהודית במרחביה. הקואופרציה במרחביה היה היישוב הראשון העברי בעמק יזרעאל. חצר מרחביה, מכונה חצר גדולה, נבנתה מ-1912 עד 1916. מאז ועד היום, החצר מתוחזקת היטב על ידי הקיבוץ. בשנות ה-90 הוחלט לבנות בחצר הגדולה מרכז מבקרים חינוכי. בית קפה דישנו שוכן בקיבוץ מרחביה ומתאים לכל המשפחה. בתפריט יש פשטידות, לחמים, עוגות ביתיות, ארוחות בוקר וארוחות עסקיות. בנוסף ניתן לשבת בחוץ וליהנות מהנוף וממזג האוויר. לאחר היום הנחמד והכיפי, אנו חוזרים ללון בתוך היער בקיבוץ גלבוע. סביב הנקבה והבריכה ישנו חניון פיקניק ובו שולחנות אבן, משנת 1834. חידשו עץ המעיין על ידי חפירה, ומאז סיפק את צורכי המים של תושבי הכפר זרעית. מכללת לוקסמבורג היא מכללת ספרים מעולה וגדולה, המתוקצבת בסטודנט מנהלת המתמטיקה עם דוקטור פנטאי. מה נשאר לכם בשבוע הבא? כמו שראיתם, במשך המסלול, המעיינות והנחלים אינם שופעים, וזה הכרחי וחשוב שתדעו את המצב של משאבי המים בישראל ותתרמו כמה שאפשר כדי לשפר אותו. המיקום של המסלול האקולוגי שלנו על ציר הקיימות הוא חזק, מכיוון שהמסר המרכזי שלנו הוא שימור משאבים. רוב האתרים שאנו מטיילים בהם הם אקולוגיים וחינמיים, ובכך אנו מונעים צמיחה כלכלית. המאפיינים של ציר הקיימות, חזק, הם גישה אקולוגית ושימור משאבים. לסיכום, אנו מקווים שאהבתם את המסלול, אנו ממליצים ומקווים שתבואו לנסות אותו. תודה רבה על ההקשבה.